שלום לכולם, כאן יוני, הדובר הרשמי של תנועת נאבקים למען ארץ ישראל, והיום הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו זה על האמת בנוגע לדגל הפלסטיני. עכשיו אנחנו רוצה קצת להסביר לכם מה המקור הצבעים, מה הוא מסמל בעצם, ובואו נראה אם זה קשור באמת לאיזה עם או אומה פלסטינית מסוימת. אז ככה, לצורך העניין, אני מציע לכולם לקרוא את הספר של ישעיהו פרידמן, הספר הזה על הפן-ערביזם, ופה בעמוד 139 מסבירים בצורה מאוד יפה כיצד נוצר הדגל הפלסטיני כביכול. אז ככה, אף שלא היה כמעט שום סימן וזכר לקיומה של הלאומיות הערבית באותה עת, שקד מרק סייקס מסייקס פיקו על טיפוחה במשך כל המלחמה. זה לא הצליח. אגב, הוא מדבר על לאומיות ערבית כללית, לאו דווקא ארץ ישראל פלסטינית. הוא שעיצב את הדגל הערבי בעל שלושת הצבעים. עכשיו תקשיבו טוב, שחור לבית עבאס הבגדדי, לבן לבית אומיה הדמאסקי, ירוק לבית עלי מקרבלה, שזה בעיראק, ומשולש אדום למורשת המודהר. כלומר, מה שאנחנו רואים כאן, שקודם כל מי שעיצב את הדגל שלהם, שזה באמת מגוחך, קודם כל זה בכלל אדם בריטי, מישהו שהוא בכלל לא ערבי ככה או ככה. בניגוד אלינו שאת הדגל שלנו אנחנו הצבנו בעצמנו. וגם כן סמלים שקשורים ליהדות, בעוד שבואו נראה מה יש לו כאן, הם לוקחים כל מיני שושלות שבכלל לא קשורות לארץ ישראל המקום. והכי בולט לעין זה השחור פה, כי מה אומר פה השחור? בית עבאס הבגדדי. עבאס, השם מצלצל אולי, עבאס. אבו מאזן, מחמוד עבאס. מה, אתה בעצם עיראקי? המנהיג של הפלסטינים בכלל הוא במקור עיראקי? אתם מאשימים אותנו שאנחנו היגרנו לכאן, ומאיפה אתם באתם? הרי יאסר ערפאת לצורך העניין יליד 1929 בכלל במצרים. כנ"ל גם אחמד שוקרי שהקים את אש"ף, יאסר ערפאת הקים את פתח, וזה גם נכון לגבי המנהיגים שלכם. אז אתם באים לספר לנו מה אנחנו, לפחות בדגל שלנו יש תטלית או סמלים לפחות שקשורים לעם שבאמת ישב כאן לפני 2000 שנה, ואתם שאתם מנסים לגנוב לנו את הזהות או ליצור איזה זהות פלסטין, משהו, הדגל שלכם, בכלל זה הדגל של המרד של השריפים, ולא כל הערבים, ולא של הפלסטינים שחיו כאן בארץ, אלא בסך הכל הדגל של השריפים שרצו להילחם, והשריפים אחרי זה קיבלו את ירדן, וזה הפך להיות הדגל של ירדן. הכוכב בדגל ירדן זה בעצם הממלכה, ואז כמו שווליד שועבט אמר, שאחרי מלחמת ששת הימים, אז הם פתאום הורידו את הכוכב, ואז זה הפך להיות דגל פלסטין. וגם ב-1948, כשהם הקימו את כביכול ממשלת כל פלסטין שם בעזה, הם השתמשו, לא היה להם איזה סממנים, לא יכולו להמציא משהו, והם ידעו שהם יותר קשורים לירדנים, אז הם לקחו את הדגל, את הצבעים האלה. והרבה מדברים איתי על התנועה הלאומית הפלסטינית, קצת בדיקה מראה שזה בכלל היה משהו שהוקם בכלל בסוריה, בדמשק. על מה קשור לארץ ישראל, זה בכלל, כמו שאמרתי פעם קודמת, 70% מהערבים התנגדו לתנועה הלאומית הפלסטינית ולא רצו בכלל את הזהות הזאת, הם היו בכלל, העדיפו להזדהות עם הכפר והם כן תמכו ביהודים. עד שטעות של יהודי בשם אלברט סמואל, שבטעות שם את חאג' אמין אל-חוסייני, ומכאן התחילה כל הבעיה. טוב, אני לא ארחיב כמו שאני בדרך כלל מרחיב, אני חושב שזה מספיק כאן לדבר על זה. תפיצו את הסרטון ונתראה בהרצאה הבאה. להתראות.